ברוכים הבאים למכון החקר התת-ימי. בואו תצטרפו אלינו במסע אל נפלאות האוקיינוס השקט והחיים המדהימים שיש בו. סליחה? או, היי, תוכלו לעזור לי? איבדתי את המשפחה שלי. לאן הם הלכו? הצילו? אולי תצילו אותי? יש כאן מישהו? היי, את! היי, אני דורי. קוראים לי הנק. אני חייבת למצוא את המשפחה שלי. נראה לך שיש לי מפה של המקום הזה. מפה! רעיון אדיר. פשוט תיקח אותי למפה, ואני אוכל להבין איפה ההורים שלי. איזה יופי. ב-2016. תסלחו לי, החברה שלנו שבפנים עבודה ופוחדת. אנחנו נכניס אותך, אתה לא צריך לדאוג. אתה לא צריך לדאוג בכלל, אוקיי? מהיוצרים של הכל בראש. אני אעזור לך להגיע למשפחה שלך. באמת? אני אעזור לך. תשלח אליי כל שימצאו אותה. אני מרגיש מטופש. ביילי. מצטער. לכו לאיבוד. אוקיי, בואו מהר. את זוכרת איך הם נראים אולי? יש לי הרגשה שהיה בהם משהו כחול, ואולי גם צהוב. צהוב לא רע. תמצאו את הדרך. איפה אנחנו? מפרץ פוקר. מפרץ פוקר? זה מגיע! מצטער. זה בסדר. כמעט כולם עושים את זה. אין מה להתבייש. ותחזרו למקום שממנו באתם. מאז שפגשתי אותך, הראית לי איך לעשות דברים שלא חלמתי לעשות. זה עובד! דברים מטורפים. זהו, את יכולה, תעשי את זה! לא טוב. דורי, הסרטנים האלו נולדו פה, ויש בטח סיבה טובה שהם רוצים להשתיק אותנו. והנה הסיבה. זה לגמרי לא אימא! מוצאים את דורי. אני לא רואה כלום! לאן לנסוע? פה ימינה. שמאלה? לא, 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 לא. ימינה, ימינה. אתה נוהג טוב, הנק. ההרפתקה הכי גדולה שלא תשכחו לזכור, יוני בקולנוע.